אתם יודעים, יש לפעמים אנשים, זה מאוד מאוד, אתם יודעים, לא סתם עושים את זה, זה מאוד מאוד ככה גורם ל, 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 לתחושה של ענק. אז לוקחים לך חדר ושמים מרות, אז זה נראה גדול, כי אתה רואה פתאום עוד פעם, או שבחנויות ירקות, אתה רואה שמים לך מרות ואתה רואה את הירקות פעמיים ואת הפירות פעמיים. שכאלה מהטעות באים לקחת מהפירות שבתוך המראה. הלו, בן אדם, יש פטה מורגנה, אנשים חושבים שזה מפה בא השפע, חמוד שלי, תסתכל למעלה. תסתכל למעלה! תסתכל מי מוריד את השפע! אחד רואה סוכריות על הרצפה, הוא אומר, וואי, גודל סוכריות. לא, בעזרת נשים, שם זרקו סוכריות, מישהו שם מתחתן. איזה יופי, יצא סוכריות מהרצפה. אח שלי, שפוז פה. מהרצפה לא יוצא סוכריות. מהרצפה לא יוצאת חיטה! לא יוצא לחם מן הארץ, נכון? אבל המוציא לחם מן הארץ. מי הוא המוציא? הוא שהוציא לחם מן הארץ, השפע ירד בי למעלה עד למטה. אם חלילה אין שפע, יש פשע במקום שפע? האדמה לא מצמיחה כלום. לא מצמיחה כלום. רבותיי, וזה לא סוד, זה היסטוריה, זה כבר לא תורה, זה היסטוריה. בהיסטוריה של עם ישראל היא תורה. שגוש קטיף היה בידם של היהודים, כשהם זרעו שם גוש קטיף, זה גדל ברמות, אין דברים כאלה. רבותיי, הערבים שם עבדו אצלם, סיפרתי לכם את זה המון פעמים, הערבים עבדו אצלם, הם היו יהודים את העבודה יותר טוב מהיהודים. אחרי שהיהודים הלכו, הם ניסו לגדל אותו דבר, לא גודל להם כלום. לא גודל להם כלום. הארץ מפנה להם עורף, אומרים לו, ערבי? נא, אבוק. אתה הרגת את היהודי, אתה תקעת לו סכין בגב לשנתן לך לאכול, אתה תקבל גוש קטיף. אתה תקבל אולי גוש. מה זה? ארץ ישראל, רבותיי, הייתה שממה. עד שעם ישראל הגיע לפה, רבותיי, היו פה בריטים, היו פה, אף אחד לא האמין שאפשר לנהל פה מדינה. לא היה גודל פה כלום, אדמת טרשים, כלום. עם ישראל הגיע, ארץ ישראל התעוררה לקראת הבנים שלה. תסתכלו על המדינה שלנו היום. רבותיי, 70 שנה המדינה פה נראית. מי מאמין שזה 70 שנה? זה נראה פה חוץ לארץ. איזה כבישים, כביש 6, כביש 8, כביש 90. כפי שאתה יכול לעוף. מה הולך כאן? אתה לא יכול לתפוס. איזה יבול, איזה יופי, איזה פירות. תפתחו את העיניים שלכם, תכנסו. רבותיי, לעבוד ולפאר את הקדוש ברוך הוא שלא חיסר בעולמו כלום. איזה אפרסקים, איזה יופי. מאיפה כל השפע הזה? כל השפע הזה, רבותיי, בזכות עמלי תורה. ונתתי גשמכם בעיתם זהים בחוקותיי, תלכו עם שתהיו עמלים בתורה. תוותר על הכל. אתה תוריד שפע לעולם.